עדינו כאן באולפן כבר נמצאת קים זלצמן מראשי הקהילה בפיטסבורג. שלום קים, בוקר טוב לך. בוקר טוב. את הגעת לכאן כמה שעות, ממש 7-8 שעות לפני. מה המרחק הבית שלך מהבית כנסת? אז אני גרה עם המשפחה שלי בסקורל היל, שזאת השכונה איפה שהאירוע התקיים, התרחש. אני גרה בערך 1.5 קילומטר משם. זה בית כנסת שאנחנו עוברים כמעט כל יום. אני מכירה הרבה אנשים בקהילה שהם חברים של בית כנסת. זו קהילה מאוד קטנה, כולם מכירים את כולם. הגודל של הקהילה לא קטן, זה 50,000 יהודים. הקהילה השנייה אחרי ברוקלין, לא? מבחינת הקהילה מאוד מורכזת, זאת אומרת ש-50% מהיהודים בפיטסבורג גרים בתוך סקוורל היל, בתוך השכונה. אז כולם מכירים את כולם. אתם לא חוויתם, לא יודעת אם איומים, אבל איזה שהן תחושות מצד גורמים כמו האלט-רייט, הימין הקיצוני בארצות הברית בתקופה האחרונה, את הרגשת שמשהו משתנה באווירה? אני אישית לא הרגשתי, אבל אני יודעת שהיו איומים על אנשים ספציפיים בקהילה. אני עובדת בפדרציה היהודית בפיטסבורג, ואני שומעת על מקרים של איומים, שהם מדווחים. על מי? את אומרת על אישים בקהילה מצד איזה גורמים? אני חושבת שזה בעיקר מהימין הקיצוני, ואני חושבת שראיתי שהיו 50 איומים בשנה האחרונה. 50 איומים על הקהילה עצמה, על הקהילה בפיטסבורג? כן. עכשיו, אף אחד מהמקומות, ופה אני נתלה כמובן בדבריו של נשיא דונלד טראמפ, שאמר שלו היה מישהו עם נשק, איזשהו מאבטח בכניסה, האירוע הזה היה נמנע או בדרך כזו או אחרת. את מקבלת את האמירה הזו? אני לא רוצה לגרור את הטראומה הזה למשהו פוליטי, אבל אני יודעת, בלי לקחת את זה לכיוונים פוליטיים, אני יודעת שאני חייתי בישראל הרבה שנים, ושיש אירוע כזה, בדרך כלל הוא מסתיים הרבה יותר מהר ממה שקרה אתמול, בגלל שיש אנשים שמאבטחים את המקום. אין מוסדות יהודיים מאובטחים בפיטסבורג? יש. הבית ספר יהודי איפה שהילדים שלי לומדים, מאובטח. Mm-hmm. יש שומר בכניסה עם אקדח. וגם בפדרציה יהודית איפה שאני עובדת, זה גם מאובטח. בבית כנסת רגיל בפיטסבורג זה לא מאובטח ביום שבת, זה כן מאובטח בחגים. כן, את הולכת לחזור לשם. הילדים שלך לומדים בבית ספר בשכונה הזאת, האיומים, כמו שאמרת, מתרבים. זה מלחיץ. זה מלחיץ. אבל גם לגור כאן, העולם מחיץ, כל מקום בעולם מחיץ היום. אז אי אפשר להפסיק לחיות את החיים, אי אפשר לברוח מהסכנות. הילדים שלך, דיברת איתם בטח ביממה האחרונה, מה הם אומרים לך? אני, בעלי דיבר איתם, אני לא דיברתי איתם על זה. אני רק שאלתי מה שלומם, איך הם מרגישים. הם די מנותקים, הם ילדים קטנים, הם מנותקים מזה. עכשיו, אנחנו יודעים שבכנסת הזה הוא בעצם בית, המבנה הזה הוא בית לכמה קהילות. כן. תסביר לנו איך זה עובד. אז קהילות שונות בזרמים שונים? כן, יש 3 בתי כנסת בתוך בניין אחד. עץ חיים זה בית כנסת העיקרי, ואז יש אור חדש, ניו לייט, ויש דור חדש, שזה בית כנסת ריקונסטרוקשניסט. Mm-hmm. אני לא יודעת איך אומרים את זה בעברית בכלל. זה מתקדם, כן. פלורליסטי. אז כן, יש כמה קהילות, והיו כמה קהילות שהתפללו שם אתמול. ואף אחד, את אומרת, לא מאובטח בצורה יוצאת דופן בשבת? לא, אני לא חושבת שזה היה מאובטח. תראי, אנחנו מסתכלים על כמובן על הגודל, ואנחנו יודעים שהקהילה היהודית בארצות הברית היא קהילה מאוד חזקה ומאוד מרשימה, עם שורשים אמריקנים מאוד מאוד חזקים. את רואה שאירוע כזה יכול להוביל לשינוי בשיח הפנימי בארצות הברית, בקרב היהודים בארצות הברית? כן, אני חושבת שמבחינת חוקים על כמה קל אפשר להשיג נשק בארצות הברית, זה בטח מוביל לשיחה הזו. Mm-hmm. וגם לא יפתיע אותי אם זה ישנה איך שהקהילה מאבטחת את המוסדות שלה. אבל את לא רואה מין דיבור שאומר בוא נעלה לישראל או נעזור? לא, אני לא חושבת. בוא נראה, זה קרה אתמול. אני לא יודעת אם זה ישנה את התחושת ביטחון. באופן כללי, אנשים בפיטסבורג חשים הרבה ביטחון. זו קהילה מאוד פתוחה עד אתמול. טוב, אני גם לא אכנס עכשיו כמובן לוויכוח, אלכסנדר, שנוגע ליחסים המורכבים של הזרמים הפרוגרסיביים באמריקה עם ישראל וכו'. הנושא הזה קצת טעון. נגעתי בו אתמול והוא היה מאוד מאוד... אבל אני רק מאחל לכולנו כמובן שהלכידות הזו שישנה עכשיו, לפחות בעוד שבוע ובעוד שבועיים ובעוד חודשיים. כן, אני רוצה לציין ש... הכמות של האנשים מישראל שפנו אליי, שפנו לקהילת פיטסבורג, זה פשוט
מדהים. זה באמת גורם תחושה שאנחנו עם אחד, ומאוד מרגש. כמו שאמרתי. חברים בפיגועים. בצרה. נקווה שזה יימשך גם שלא בצרה. כי אם אנחנו כמובן מחזקים אתכם, מחבקים אתכם, ומקווים שלא תדעו עוד אירועים כאלה. ובכלל, אגב, יש כבר מועד הלוויות, יודעים כבר בדיוק מתי? אני יודעת שהיום פורסם השם הראשון של בן אדם שנרצח, עדיין לא פורסמו את, יש עוד 10 אנשים שנרצחו. את מכירה מישהו מן ההורגים? אני עדיין לא יודעת מי, אבל אני בטוחה שאני מכירה, כי זו קהילה כל כך קטנה, שכולם מכירים את כולם. איזו טרגדיה. קים זלצמן, תודה רבה לך שהגעת אלינו לאולפן. תודה רבה שדיברת איתנו כמובן.